ישראל במלחמה עכשיו ב-103 FM אראל סגל וליאת רון בוקר טוב מאזינות מאזינים, בוקר טוב לליאת, עורך ומפיק אסף נבו. כן, אנחנו קצת צרחנו אחד על השני לפני השידור, אנחנו נמשיך, כן, את הוויכוח עוד מעט. לא, אני לא מתכוון לצעוק. לא, לא, ברור, ברור, לא, אבל השמנת אותי, צריכת לצעוק. את יכולה לצעוק, את יכולה להתעצבן. אני לא, בסדר. אחראים על השידור, בני שאול, סקיטה לשל ואיציק אהרון, ברדיו צפון, בני אלפרין, בדיגיטל, רעות מתתיה אורגון, מיכל קדוש ואסף חרמון. לפני שאנחנו מתחילים, סמל ראשון, עמית צדיקוב, בן 20 מבית דגן, לוחם בגדוד 202 של הצנחנים, לדעתי חובש קרבי, תמפי עסיקת חובש שלו גם, נפל בקרב בח'אן יונס מפיצוץ מטען, חלל 700 של צה"ל מפתיחת המלחמה, צריך לומר שזה החללים של המלחמה, לעומת החללים. כן, יהי זכרו ברוך. חובר, יהי זכרו ברוך, ואנחנו לא שוכחים שעדיין יש מלחמה עזה שמתנהלת ברצועת עזה, כלומר בפשיטות של חטיבות החי"ר של הצק"גים השונים. וכמובן היום אנחנו נעסוק בעיקר בהפצצות בלבנון. במבצע שלום תל אביב. ככה את קוראת לזה? כן. למה? ככה אני קוראת לזה, ואני אגיד לך למה. אני רק אתן איזה הקדמה למי שלא מכיר את מה שאני עושה בשמונה השנים האחרונות. אני משדרת את התוכנית אקטואליה היומית ברדיו צפון. אני מחוברת בנימי לתושבי הצפון, ואני אומרת לך שהיום, בחמש בבוקר, 320 טילים נפלו על תושבי הצפון, דיברתי עם אנשים, הם רצו כמו עכברים בין הממד למי שיש, ל-50% אין, למקום הכי מוגן שיש בבית, לא נשמו שנייה, אבל צהל מנע, סיכל, או איך שתרצה לקרוא לזה, 1,000, 6,000, כל אחד אומר את זה, לא מעניין אותי, שני טילים שהיו אמורים ליפול על תל אביב, ואמרה לי תושבת חופש, כן, שלא היה נשמע מהבוקר, אנחנו חטפנו את הטילים היום במקום תל אביב, נקודה אראל. והיום מדינת ישראל הוכיחה שדין תל אביב אינו כדין הצפון, שהדם של תושבי המרכז אדום יותר מזה של תושבי הצפון, כי היו יכולים לסכל את אלפי הטילים שעפו על הצפון. איך? כמו שסיכלו היום. כמו שסיכלו איך היום. איך מסכלים טיל מנטט? תסבירי לי. איך מסכלים טיל... אני אסביר לך מה ההבדל בין כן. הצפון לבין המתקפה שהייתה אמורה להיות הבוקר על, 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 על יחידות צבאיות... בוא נאמר, הודיעו כבר נתנו שחרותר כן, לפרסום, אמרו, גלילות, שהיה אמור להיות מותקף מתי גלילות, חיל המודיעין, יחידה 8200, מתי המוסד. אני אומר שוב, המצב בצפון הוא הרבה יותר מורכב, בגלל שזה לא רק ירי תלול מסלול של רקטות, זה גם ירי לא תלול מסלול של רקטות, בכינון ישיר לעבר קריית שמונה, שאז כיפת ברזל לא יכולה למנוע את הירי. אבל אפשר לסכל את הירי לפני שהוא יוצא? מנסים לסכל, ברגע שמזהים, בטווח הקרוב של דרום לבנון, שיש ירי, מסכלים אותו. יש חוליות, אבל חוליות, רוב הירי, חלק גדול מהירי בצפון, חלק מהירי גדול מהירי על הבתים ועל המוצבים, זה חוליות נונטט שיורות טילי נונטט. אי אפשר לצאת. לא, זה לא חלק גדול. זה חלק גדול מאוד. זה חלק, לא חלק גדול. הבתים במטולה בעיקר נפגעים מירי נונטט, גם כל הבתים במנרה, כל הבתים על הרכס. יש גם, אני לא אומר, אני שומע את מה שאת אומרת, את אומרת, אני חושב שאנחנו, אמרתי, אנחנו בתחילתה, אנחנו בתחילת מרתון ארוך, אנחנו עוד לא הגענו אפילו... לפרומו. לא, אנחנו כבר, אנחנו בתוך העניין. אבל חזלשנו, זהו, אתה יודע, היום אף אחד לא מחוזלש. לא, את לא יודעת שהאירוע מחוזלש, כי את לא יודעת מה התכנונים הלאה וכו'. אני אומר שוב, אני טיפה יותר, באמת אומר לך, אני חושב שכולנו צריכים לנשום עמוק, להבין שהגורל, זה לא, אין לנו צבא אחר, אין לנו ממשלה אחרת כרגע, גם ממי שנורא רוצה, אין לנו פוזיציה אחרת, אין לנו קואליציה, זה אין מדינה אחרת, זה מה יש. זה היכולות שלנו, והן יכולות גבוהות, ואתמול בלילה... זה יכולות גבוהות? כן, מאוד. למה זה יכולות גבוהות? בגלל שצהל אתמול הסיר איום רחב מאוד כן. על... ו-320 טילים זה לא איום רחב. זה רחב מאוד, אבל... אבל אליאת, אבל זה צריך להיות, תראי, זה כמו לדבר עם ילד קטן. אני אסביר לך למה, את אומרת לי, אני רוצה ככה, את רוצה, אני מסביר לך. צהל אתמול הצליח לסכל מתקפה רחבת היקף על בסיסי צהל במרכז הארץ, נקרא לזה ככה, לפנות בוקר. האם צריך, היה צריך לתת את המכת מנה הזה קודם? יכול להיות, אני לא... אוקיי. לא, יכול להיות שהיה יכול להיות, אבל יש לזה, יש השלכות. את רואה את המאמצים האמריקאים, הכבירים הייתי אומר, למנוע מלחמה אזורית כאן. עכשיו,
לא, אז מה שאתה אומר לי, רגע, אם אני יכולה רגע כן, לשים את הסיפיים, אז מה שאתה אומר לי זה ככה, אתה אומר לי, תקשיבי, אנחנו לא באמת מנהלים את המלחמה בצפון. מי שמנהל הם האמריקאים, הרמטכ"ל עכשיו נמצא אצלנו, הרמטכ"ל האמריקאי נמצא באזור כדי לנהל את המלחמה הזו שאנחנו מנהלים, ואז אם אנחנו לא יוצאים להתקפות מנע בחיזבאללה, זה לא אנחנו, זה האמריקאים. ואז אני נזכרת במשהו אחר, כי נדמה לי שבכל מה שקשור לעסקת החטופים, נתניהו יודע לעמוד על שלו. הוא אומר, לא יקום ולא יהיה, יש כאלה שאוהבים, יש כאלה שלא אוהבים, יש, דיברת על פילדלפי, יש לנו קווים אדומים, נכון? אבל בצפון הוא לא עושה את זה, ועכשיו תסביר לי למה. מה זה הוא לא עושה את זה? הוא לא עושה את זה, הוא נותן לאמריקאים לנהל הוא לא נותן לאמריקאים את המתקפה לנהל. בצפון, והם נותן... לא מעוניינים עכשיו לא, זה לא קשקוש, במלחמה זה לא, גדולה. תראי, באמת, אני רוצה להגיד לך משהו. זאת האמת. את נתת מכה היום, שהייתה יכולה גם כן לגרום להגיע למלחמה מול החיזבאללה. לכל אחד מהצדדים, אני חושב שהחיזבאללה, החיזבאללה עם כל הדיבורים הגדולים שלו והפקה פקה שלו, גם הוא מאוד מאוד מבועל ממלחמה גדולה שתפרוץ פה באזור, כי יש משמעות לדברים. הדרך ההתנהלות, אני חושב שצריך להסתכל על זה שאנחנו מנהלים מלחמה בשתי זירות, עם צבא שמתוח עד קצה גבול. אז למה נתניהו לא נותן לצבא, כן. שואלת. למה הוא לא נותן להם הוראה כן. לכבוש לבנון? לא, קטן, לא מה? לכבוש, אלא אולי לתת מכות מנה, אז שואלת. אני חושב שנתנו, כמו היום. אני חושב שיש משמעות, כי קודם כל אתה תחטוף מכות בעורף, ובית, את כן ביצעת דברים מאוד מאוד משמעותיים מול החיזבאללה. את חיסלת את רמטכ"ל החיזבאללה, את פוגעת בנכסים החשובים הכל שלו. הכל מעולה, אבל 320 מחבלים מתים. 320 טילים הבוקר. נכון, אז נכון. לא, זה לא נכון. אבל, מה זה נכון? אם היו נופלים פה 320 טילים על תל אביב, זה היה נכון? אני... כולם פה היו משתוללים, נפלו 4 טילים מול בת ים. אני מה אומר קרה? לך, אני אומר לך, אבל, את, אבל שוב, את צעק, מה את רוצה, את, מה את מציעה? מה את היית עושה אחרת? מה את חושבת שאת צריכה? מה הייתי עושה כן, אחרת? כן, לפני 10.5 חודשים, כן. אתה יודע מה, 10, שבועיים כן, אני כן, נותן את זה. כן. לכו, תסגרו את האירוע הזה. תסגרו זה? את האירוע. איך, איך? איך? אני רוצה לספר סיפור. ווינסטון צ'רצ'יל, סתם, דוגמה. תסגור את האירוע. הצבא שלך נכשל בדנקריק, אתה מציל אותו בקצה גבול היכולת, ואתה עומד והקהל אומר לו, עכשיו סגור את האירוע, תנצח. עכשיו, אנחנו לא עומדים חס וחלילה, אנחנו עומדים מול כוחות הרבה, פחות חזקים מאיתנו, אבל עדיין אנחנו נמצאים במצב של מלחמה ברב זירתית, שמקיפה אותנו. אני לא יכול להיות שההתנהלות, ויכול להיות... שוב. ההתנהלות הייתה כושלת במשך 10 החודשים האלה, והייתה כושלת במשך... בעינייך, בעינייך. סליחה, 7 השנים הקודמות... לא רק 7 שנים. שהממשלה לא, 7 לא שנים, מגנה הרבה את יותר, הצפון. כולל... שאנשים היום באקו צריכים להיכנס לארון נעליים שלהם כדי להתחבא מטיל שכמעט הרג את כל המשפחה ונפל על, על הבית שלהם. אבל תראי מה את עושה. את, מה אני עושה? אני אגיד לך מה. אני דואגת את התושבים לא, שלהם. לא, את לא. מה שאת עושה... לא אכפת, בסדר. רק לך אכפת מה... תושבים, מאוד. ולנו לא אכפת מהתושבים, ולא אכפת מהחיילים, ולא אכפת מכלום. לא, לא אמרתי מהחיילים. החוצפה שלך היא אמיתית. לא, כי אני לא. אסביר לך משהו. כי אתה... את יושבת פה ברדיו, מתבחיינת, שומע אותך נסראללה, אומר, כל הכבוד, כל הכבוד, תמשיכי ליד, תמשיכי. אני בא ואומר, אנחנו צריכים להבין, שגם אם טעינו בהתנהלות, אנחנו צריכים להסתכל הלאה, ולא לטעות עוד פעם בהתנהלות, ולהבין איפה אנחנו עומדים, ולא להיות אתה עסוקים. רואה איזה שינוי? בוא תגיד לי איזה שינוי אתה רואה. אני חושב שהיה הבוקר שינוי 100 מטוסים באוויר, נתנו מכת מנע חזקה מאוד. זה היה קשור לתל אביב? לא, זה לא קשור רק לתל אביב. זה קשור גם לפגיעה בצבא, זה פגיעה במקומות חשובים של הצבא. יאבא לא חשוב? יאבא גם חשוב. תראי, שוב, מה את רוצה, מה את טוענת? שכל מה שהממשלה, הממשלה הימנית הזאת, אכפת לה רק מתל אביב השמאלנית, מקפלן, שלא יראו על קפלן, מה, איזה אמירה הזאת? אני אגיד לך, הממשלה הימנית הזאת, ימין על מלא, איבדה חבל ארץ שלם, אוקל, הזניחה אותו. היא לא הזניחה. לא מטפלת בו. היא לא הזניחה אותו. ומעבירה שם כסף. היא כן מטפלת, לא היא כן שופכת שם כסף. לא יכול להיות שהיא שופכת את הכסף לא נכון. את נתניהו. את עושה פה דמגוגיה. הם לא מעניינים בסדר. את נתניהו, אוקיי. נקודה. ומי כן יעניין את נתניהו? ומי כן יעניין את התושבים? איפה 3.5 המיליארדים שנתניהו הבטיח? 400 מיליון עברו עד היום. אני לא איך עברנו, לא הצלחתי להבין איך עברנו מנושא לנושא. איך עברנו מנושא לנושא, כי הכל קשור בהכל. לא, אבל את כל... גם
המלחמה, אבל את רוצה גם מלחמה, וגם הצד האזרחי, וגם כסף. הם לא רואים אותם. מה זה לא רואים אותם? הם לא רואים את התושבים. מה הכוונה הם לא רואים את התושבים? הם הפכו אותם לבשר תותחים שימושי, נקודה, אראל. נקודה. הם לא בשר תותחים. אם הם היו נשארים שם בשטח, אז הם היו בשר תותחים. למה? איפה קיבוץ הגושרים, אבדון, גשר הזיו, כל הכפר בלום, איפה כל היישובים שלא פונו? איפה? איפה, איך הם חיים, אראל? אתה לא יודע איך הם חיים, לכן אתה מדבר ככה. אני לא יודע איך הם חיים, אני יודע איך חיים, אני כן קצת יודע איך חיים בתוך, במוצבים הקדמיים. אני לא מדברת על מוצבים, ורגע, אני מדברת איתך על אזרחים. אבל אני מסכים, אבל הצרכות האלה, הבוקר, והבחיינות הזאת, זאת סליחה, לא בחיינות, זה, כן. זה כבר עלה עד פה. אז מה את רוצה שיעשו? מה את רוצה? את רוצה? לפני השידור רגע, אמרת גברתי, לי... ליאת, אני רגע, באמת רגע. לא מצליח להבין מה זה נותן, רוצה? את באה ואומרת, נגיד את באה ואומרת, אוקיי, צריך לעשות ככה וככה וככה. אני אומרת את זה 10 חודשים. בסדר, אבל אני אומר לך כזה דבר, אין לך שום מושג צבאי, גם לי אין, ואת לא יכולה, והקביעה הזאת שאנחנו יכולים לעשות כזה בום טרח ולנצח. לא אמר בום טרח, יש לך 10 חודשים. אבל את נלחמת גם... מישהו אמרת בום טרח. עכשיו, אמרת לי משהו שעוד יותר עצמנו אותי על העניין של הכסף. כן, לא נותנים כסף, כן, דברי על זה. יאללה, בוא תגיד לי מה שאמרת לי ונדבר. אני אגיד לך מה, מדינת ישראל שופכת כמויות... שופכת. כן. מיליארדים mm-hmm. שפכה ב10 חודשים הללו, mm-hmm. חלקם בוזבזו בצורה שלומיאלית. מי בזבז? מי שהכסף הגיע לו, ואיך שזה הגיע, רגע, אתה מאשים את התושבים שהם קיבלו כסף מהמדינה? לא, אני לא מאשים את התושבים. למה את מכניסה מילים לפה? לא, כי אתה אומר חלקם מוזבד, מי שבזבז אותו זה הממשלה. יכול להיות הממשלה, תראי, אבל הכסף הוצא וניתן, וכל התושבים נמצא להם סידורים לבינתיים. למי נמצא הסידורים? לא, אין סידורים, אנשים, איפה הם ישנים? תקשיב לי טוב איפה אנשים ישנים. אתה יודע שהמדינה נתנה כסף, כן. אוקיי? כדי למצוא דיור שהוא לא מלונות, כי אני לא יודעת, אני לא הייתי יכולה לחיות שבוע במלון, אולי אתה כן, אני לא. אז הלכו לזכור דירות, ואז שאתה שוכר דירה בטבריה, אתה צריך לשלם 20,000 שקל בחודש, שלא נשאר לך כסף ללכת למכולת, אתה יודע? כי המדינה עוד לא התחילה לפצות את העסקים שלא עובדים. עכשיו, זה ביישובים שפונו, מה עם היישובים שלא עובדים? אני לא מצליח להבין, את אומרת, נתנו המדינה, מי שילם את הכסף לשכר הדירה הזה? 20,000 שקל. מי שילם את הכסף? אני שואל, מי שילם? כן, המדינה. המדינה. אז כן. כנראה המדינה התנהלה לא נכון. אבל כרגע אמרת אבל... שהתושבים בזבזו את הכסף. אני לא אמרתי שתושבים, אמרתי כסף בוטירי, גברתי היקרה. באמת היום את מבאסת מאוד. כי אני לא... אני מאוד מבאסת, כי אני מאוד מאוד כועסת. את יכולה מאוד מאוד לחוס, זה לא יעזור. מאוד כועסת, באתי הנה לא... משידור מהצפון, כעס... ושמעתי את האנשים, בא, ליאת, אתה יודע, בא להתפוצץ היום. ליאת, אבל בסדר, אבל כאילו, אבל כעס, אני בא ואומר, אבל כעס זה לא תוכנית עבודה. והכעס, ואמרנו, תראי, אם את אומרת, המדינה שמה כסף, והיא שמה אותו לא נכון, אני יכול להסכים איתך, אבל המדינה שמה כסף. היא שמה כסף, והיא שמה, וזה חלק מהבעיות של המדינה, איך מעבירים את הכסף בזמן מלחמה, בזמן חירום, למה העבירו חלק מהכסף, כסף מזומן, שזה דברים... והנה, חוזרים לכסף גם של התוכנית לשיקום הצפון. יפה, בסדר? אז אנחנו... איפה הכסף? אני לא יודע איפה הכסף, אני מבין, אני יש לא. החלטת ממשלה והכסף יגיע, אבל אנחנו איפה, כרגע מתי? נמצאים, אבל אנחנו מתי? כרגע... ליאת, אני לא יודע, אני לא יושב, אני לא שר האוצר, ואני לא... תקשיב, אומרים הכסף לא יגיע, אני אומר, לצפון, תקשיב, בוא, אבל בוא את שואלת, אבל את, את כאילו, את באה איתי, את התחלת בכזה דבר, לא, לא, בוא נבין ככה, אם אנחנו מדברים על ההתנהלות הכלכלית, אז אני יכול להסכים איתך, אני חושב שהיה פה התנהלות כלכלית, שהיא בין שלומיאלית לבין לחוצה, ולכן הוציאו סכומים אדירים, ולא בדקו אותם, ולא יצרו מנגנונים מספיק, טובים, שלא יהיה באמת, כמו שאת אומרת, שמישהו יזכיר דירת 3 חדרים ב20,000 שקל בטבריה. 3 חדרים אתה לארץ. לא, לא, כן. בסדר, אבל שוב, הבעיה היא במנגנון, הכסף, המדינה באה ואומרת, אני נותנת כסף, שאלה עכשיו במנגנונים, ואני יכול להסכים איתך. אם את רוצה לדון בתגובה הצבאית, בתוך כל מה שמתנהל לא, כאן, אבל, זה משהו אבל אחר. אבל הרי, הכל קשור בהכל. לא הכל קשור. לא הכל קשור בהכל. אני רואה את הכל קשור בהכל, והכל לא מתחיל אגב עכשיו, הכל מתחיל עם הקמת המדינה. אני מדברת איתך מיום הקמת המדינה. כן. לא סופרים את הצפון. לא סופרים את הצפון. הצפון תמיד בתחתית סדר עדיפויות. למה לא סופרים את הצפון? עוד אחרי הדרום. הדרום המצב הרבה יותר טוב. יצאנו ל3 מלחמות כדי להגן על הצפון. יצאנו ל3 מלחמות כדי להגן על הצפון. כן. כן? בשביל מה? כדי שהם ירוצו לך על השרשרת הכלבים ושמרו לך על הגבול? אבל אני לא... אני... כן, ואז הם ילכו להוציא את התרנגולות ואת אבל הביצים. אבל את עושה ממני אויב הצפון, וזה לא... אני לא עושה אויב, לא אתה אומר דברים, אומר דברים מופרכים. אני לא אומר דברים מופרכים, אני פשוט לא מתלהם, ואני לא עושה דמגוגיה דווקא ביום כזה. את היית בעד נסיגה מלבנון בשנת 2000? אני התנגדתי.
אני חשבתי שזה טעות, אני חשבתי שעושים פה מעשה שישלמו עליו במחיר יקר מאוד ברבות השנים. אתה הגעת להסדר, לא הגעת לשום הסדר, שהחזיק כמה, לא החזיק כלום, 17 כלום, שנים, כלום לא החזיק. איך שיצאת, שלושה שבועות, כמה שבועות. אז איפה המלחמה? אז איפה שיחה, איפה הממשלה? אז איפה הממשלה? איפה הממשלות? אני אסביר לך מה, כי קל מאוד לצקי, שוב, זה חלק מההבטחות של צהל, כמו שאומר עכשיו, אנחנו נדע לחזור. אני מזכיר, אנשים שוכחים, אחרי הנסיגה של צהל מלבנון, ואחרי חטיפת שלושת חיילי הנדסה, אהוד ברק נתן אולטימטום של 48 שעות לנסראללה להחזיר את החטופים. הוא לא החזיר את החטופים נסראללה, ואהוד ברק לא מימש את האולטימטים שלו, להפך, פרצו מהומות בתוך, בלב הארץ. אני מזכירה לך שני אוהלים שהוקמו על הגבול, לא לפני הרבה זמן, לפני שנה, אמרו פעם אחת, אתה איבד על סיגה מלבנון? אני גם אהיה דמגוג, אתה איבד על סיגה מלבנון? לא, אז אני עכשיו אהיה דמגוגית על הדמגוג שלך. כי אדון חבר שלך, יאיר לפיד, עשה הסכם והיה אסור לנו לפגוע בהם. שני אוהלים על הגבול, נתניהו נתן להם להישאר, ועוד קצת, ועוד קצת, מה זה קשור ל-200,000 טילים? ולא נורא, בטח שזה קשור, בטח שזה קשור. אבל יש היה הסכם. היה צריך, ראו שהמצב... אבל יש לנו הסכם עם לבנון. יש הסכם עם לבנון. נכון, עם נספחים. אהוד ברק לא שם על זה, אבל יש לך את ימין על מלא, ממשלה חזקה, שלא מאבדת שעל מארץ ישראל, והרגה את כל הצפון. ויודעת שיש 200,000 טילים שיכולים להרוס את חיפה, ויש לזה מחיר. שלא מצליחה לטפל בחיזבאללה, לא מצליחה לעשות שום דבר במשך 10.5 חודשים, ואנשים יושבים במקלטים. ליאת, היום הורידו אלפי קנים, אז כאן כנראה מסוגלים לעשות. אבל יש לזה מחיר, כי אנחנו מנהלים מלחמה בכמה זירות, וצהל לא היה מוכן למלחמה בכמה זירות, למרבה הצער, ויש לנו לחץ בגלל האמריקאים, בגלל שהם נמצאים בתהליך בחירות, והם מאוד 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 חוששים ממלחמה באזור שתעלה את מחיר הדלק. וכל האירוע הזה, אגב, כל האירוע הזה מכניס אותנו למצב באמת מסובך, אבל אני לא חושב, באמת אני לא חושב, אליאת, ששווה כאילו לצרוח ולהתעצבן. שווה, שווה. לא, שווה, כי זה לא זה. זה כואב לי. אז כואב, אבל את, את משדרת ברדיו לאנשים, ואנשים שומעים אותך, אנשים ואת שומעים, מדברת כמו ילדה בטנקו. אני מקבלת, לא, סליחה. קודם אבל כל, אני מסכים איתך שזה מצב כל, דפוק, אבל קודם את לא, כל, לא פותרים אותו בצעקות. אל תגיד לי ילדה בטנטרום, אני לא, כמו שאני אומרת לך, ילד בטנטרום, אני בבקשה. אבל את בטנטרום עכשיו, את צועקת. כי נמאס, נשבר. אתה יודע, אנחנו כאן בתל אביב, הולכים תכף, יוצאים החוצה לסופר, לוקחים את הילדים לקנות דברים לבית ספר. מה עם הצפון? אתה יודע שמערכת החינוך לא תיפתח בראשון לספטמבר? זה אכפת למישהו? מאוד אכפת. אנחנו במלחמה מול מעצמה בשם איראן, שמאיימת להשמיד אותנו, ומפעילה נגדנו פרוקסי. זרוע אחת של הפרוקסי הזאת, כמעט השמדנו, עדיין זה לא, עוד לא סוים האירוע הזה, ואסור שהיא תחזור להתקיים. את הזרוע השנייה, אנחנו נשמיד. אני משוכנע בזה שאנחנו נשמיד. אבל במלחמות כאלה, צריך לקחת אוויר, כי זה לא הולך להיות קצר. אנחנו רגילים נורא, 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 למהירות, וזה לא עובד ככה. אנחנו הגענו למצב שנכנסנו למלחמת, לעשרה חודשים האלה, בלי שיש לנו מספיק מידע על היכולות של החיזבאללה, שגילינו את זה תוך כדי, ואנחנו מתגוננים, וגם על היכולות של עצמנו, שקצת הגזמנו בראייה של עצמנו, ואנחנו קצת צריכים להיות טיפה יותר צנועים, וטיפה פחות, וכאילו, ולהגיע לה... אבל זה לא, אבל זה לא יעזור אם נצרח, וזה לא יעזור אם, ובאמת אני אומר לך, עכשיו הנה, אני מאוד מראה, אנחנו מאוד חברים, ואנחנו מחבבים, גם אני באמת אומר שברגע הזה, דווקא עכשיו, צריך כאילו לשמור על קור רוח, ולהבין, אני גם, מה את חושבת, ש... ברור שאני, כל מה שקורה, כל פלוץ בצפון מדאיג אותי, ואת מבינה למה. אין מה לעשות, אבל אנחנו עכשיו... אתה יודע, מישהו קרא לך עכשיו לבוא לשדר כל יום מקריית שמונה. בסדר, אבל אני לא אבוא כל יום לשדר מקריית שמונה, כי אני לא אגיע כל יום לשדר מקריית שמונה, ויש לי עוד דברים. אני מסכים שמצבה של קריית שמונה הוא היום ונורא. אבל זה כמו, אני אגיד לך משהו, הייתה תקופה של שנתיים שאי אפשר היה לנסוע בתל אביב ברכב. ליד אוטובוס, את זוכרת את זה, היה פחד אלוהים, הסטטיסטיקה הייתה יותר, היה יותר סיכוי, גם אז היה יותר סיכוי להיפגע מרחם מחבל מתאבד, מאשר מטיל שנורה מלבנון. עכשיו, זה לא שאני עושה פה את ההשוואה, אני אומר, אנחנו נמצאים ברגע,
קריטי בהיסטוריה של המדינה שלנו. אנחנו צריכים, אני חושב, לתת עכשיו קצת, קצת, קצת שקט כדי להבין מה קורה, ויכול להיות, את יודעת, יכול להיות שכל האירוע הזה נועד כדי, בסופו של דבר, אנחנו נגיע פתאום לאיזו עסקה שגם עליה, את יודעת, נוכל להתווכח וכולי, כל אחד מהצדדים. אני רק אומר, עכשיו, ברגע הזה, אני מסכים איתך, המדינה צריכה לנהל את הכספים טוב יותר, טוב יותר, הרבה יותר טוב. ולדאוג להם, פשוט לדאוג להם. אני מסכים לדאוג, בסדר גמור, אני לא מתווכח איתך, אבל בעניין הצבאי, אני חושב שהאירוע הוא יותר מסובב, אני גם שוקל מילים, כי אני לא רוצה כאילו להגיד דבר, בכל זאת, אנחנו לא עומדים מול חבורה של יחפנים, הם צבא. טוב, נשמע פרסומת אחת ונבין מה קרה בלילה, נהיה עם הכתב הצבאי של מעריב ווואלה, אבי אשכנזי. לפני שעה קלה, דובר צהל, הוא תר לפרסום שהיעדים של התקיפה האיראנית היו בסיס גלילות 8200 והמוסד. שלום לאבי אשכנזי, הכתב הצבאי של מעריב ווואלה. צהריים טובים כבר, כן. כן, צהריים טובים. אז כן, בוקר של כתיפה, 100 מטוסי חיל אוויר, משמידים בלילה, משגרים שתכנו לראות לכיוון צפון ולמרכז כמות גדולה של טילים, חלקם טילים מדויקים. כן, אנחנו צריכים להסתכל על, קודם כל, על לוח השנה השיעי. היום זה 40 אל חוסן, מה שנקרא שזה יום הנקמה השיעי. זה ביום ה-40 של הטבח בקרבה, כל הזמן עושים של הקרב קרבה, וזה יום הנפת הדגל האדום, ובעצם נסראללה, שנראה שהוא דמות משיחית מנסה להצטייר לעצמו, החליט לציין את היום הזה כהנקמה על האירוע של חיסול הרמטכ"ל שלו, ועל פי הערכות של צה"ל הוא תכנן לבצע מתקפה שהיא מתקפה כפולה. מצד אחד לראות כ-6,000 טילים לעבר כל יישובי וכל קו הצפון מאקו ועד רמת הגולן, לחסות את הכל מה שנקרא בהתקפת שטיח, ומצד שני לראות מספר טילים ארוכי טווח לעבר מטה המוסד, מטה 8200, כל היחידות שנמצאות באזור על פי הפרסומים בגלילות, ולתת מכה של נקמה, מכה מוחצת על ישראל, אלא שבישראל הבינו את זה כבר אתמול בערב על כל הסיטואציה הזאת, ונערכו כבר בשעה 10-11 בלילה כבר התחילו לקיים ישיבות הערכות מצב, גם בפיקוד צפון וגם במקומות נוספים בצהל, וחיל האוויר חלק בגיוס די מסיבי, ובשעה 4:40 כ-100 מטוסים של חיל האוויר יצאו להתקפה משולבת על אותם מאות, בעצם אלפי, קנה שיגור בעשרות אתרים בלבנון, ובמכה אחת בתוך 20 דקות השמידו את כל המערך הזה שכוון לעבר... ואני פסם פה סוגריים, ואני רוצה להסביר לך משהו, ליד קצת מתחום ההיגיון, וכולם צריכים להבין את זה. אתה יכול לתת מכת מנע? כשהאויב שלך באמת מתכונן לראות, ואתה יכול לראות את הדברים, עולים, מוכנים וכולי, אז אתה נותן מכת מנע, כי הם צריכים להוציא את זה. אתה נותן אז... מכת מנע כשאתה אתה... רוצה. לא, לא. לא ככה, כן, אבי. לא, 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 לא. אתה יכול לתת מה... כשאתה בוחר אבל אם... לא, אבל מנע. אתה צריך גם שיהיה לך, אתה רוצה במה שיהיה לפגוע. אם הדברים נשארים סגורים בתוך המנהרות האסטרטגיות, נניח, בבקה, אז אתה לא יכול לפגוע, אין לך את היכול. אבי, השאלה שאותי מטרידה באמת, אתה יודע מה מטריד אותי? אם זה חיזלוש. אם נגמר האירוע. זאת אומרת, יש כל הזמן מסרים שהכל סבבה. על פניו אנחנו הולכים כנראה לחיזלוש, לסגירת האירוע, גם מבחינת, גם מבחינת נסראללה וגם כנראה מבחינת צהל. אנחנו מבינים שנסראללה בשעה 6 בערב ייתן הצהרה. אבל עד 6 בערב, עד שהוא ייתן, כולנו נשב פה באמת, אתה יודע, בקסוס ציפורניים. למה את קוסס, למה זה? את שואלת, אני שואלת את אבי, הוא יודע. אני, תראי, היה ניסיון עכשיו לראות איזשהו משהו נקודתי בזדקין, זיהו את החוליה וחיסלו אותה, חיל האוויר חיסל, פגע בה. יהיו איזה חילופי אש כנראה, אבל ברמה המקומית, המסה הגדולה של האירוע, זה כנראה הסתיים. צריכים להבין שגם להוציא אירוע כזה, צריך אופרציה מטורפת מבחינת חיזבאללה. אין לו כרגע את היכולת בדקות הקרובות או בשעה הקרובה להוציא עוד הפעם, מטחים כאלה, יכול להיות שיהיה לו בעוד במהלך היום, אני לא רגע, יודע... רגע, אני רוצה רגע להבין, סליחה, עוד פעם, אני לא מומחית צבאית, לכן אתה איתנו. אראל, כן, אני פחות. אני לא מומחה, אני רק אומר, בגלל שאני לא יודע, אני אומר כאילו צריך להיות צנוע. לא, אבל שאלה, אם נניח היום, עכשיו חיזבאללה רוצה לירט את הצפון, לא הטילים המצ'וכללים, אלה שהורדנו, בסדר? זה אפשרי?
הוא יכול להמשיך לטווח את הצפון למרות... יש לו סדר גודל של עוד 190 אלף טילים שהוא לא ירה, אבל הטילים האלה מוכסנים. ונכון, צדק אראל בקטע שהוא אמר, יש מה שנקרא להוציא אותם מהמחסנים ולהביא אותם לאזורי שיגור ולבצע את השיגור. אבל יש להם מנהרות, אנחנו רואים, אנחנו יודעים. גם במנהרות. רגע, רגע, ואם הוא יודע, ואם מישהו יודע, אז אנחנו צריכים להגיד מה אנחנו יודעים, מה לא? לא, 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 אני שואלת, כי אני רוצה להבין. אז זאת אומרת, ראינו את המנהרות המאוד מבהילות שלו. כן, זה מנהרות נמצאות בבקה, זה המנהרות אסטרטגיות. מאיפה אנחנו יודעים שזה רק נמצא בבקה? בגלל שאנחנו מכירים גם את תוואי הקרקע וכולי. ראינו שהיו שש מנהרות שפתאום חדרו לישראל, אתה יודע. אני אגיד לך מה, הכל יכול להיות. יכול להיות שיש להם בור מביירות לתוך תל אביב. הכל יכול להיות. אני לא אומר, okay. אבל ככל הנראה, יש את הדברים שאנחנו יודעים, המנהרות האלה כמו שראים אותם, וזה די בוודאות המנהרות שראינו בסרטונים שהם שחררו, נמצאים בעומק השטח שלהם, בעומק עומק הבקה, מי שבנה להם זה מומחים צפון קוראנים וסינים, זה מנהרות ששם מוכבאים הטילים ארוכי הטווח, ולכן כדי להוציא אותם, כדי כשמוציאים אותם אז רואים אותם, אפשר לתקוף אותם. כן, בבקשה. אני מציע שתסתכלו, כשמסתכלים על הסרטון, כדאי להתמקד בסרטון, ולא צריך מומחה גדול. כשאתם מסתכלו, תראו, את הטילים הגדולים הם טילים על מסעיות כבדות. וכלומר, ברגע שהם מוציאים את המסעיות הכבדות האלה מהנקודה איפה שהן נמצאות במנהרות, והם צריכים להתמקד באיזשהו נקודה, קל לצה"ל לפגוע בהם. צה"ל לא צריך לשבור את הראש יותר מדי. השאלה שלי אחרת, אבי, וגם אראל, שתושבים בצפון ראו את המנהרות האלה, אוקיי? החשש הגדול הוא לא מהטילים, החשש המאוד גדול הוא אוקיי? מחדירה. ולכן הקונספציה, אתה יודע, שראינו שנשברה נכון. בדרום, אני חייב להגיד לך משהו, סליחה. כן, לא, לא, בטח. כחייל מילואים שהרבה שנים עושה רק בצפון. כן. הצפון הוא צבאי שטח שונה לגמרי מהדרום. נכון. בצפון לא צריך מנהרות כדי לפשוט לישראל. ברגע שאת נכנסת לוודי אירון, או שאת נכנסת לוודי אביבים, או לכל מיני מקומות אחרים, אתה באמת יכול להסתובב בשטח ולנוע בשטח. פחד אלוהים. נכון, אבל לא צריך לתת רע. אני לא נותן להם את הרעיונות. לא, אני יודע, אנחנו יודעים. ולכן צהל פרוס בצפון בצורה דרמטית. כדי שלא יוכל אף אחד, אני אומר, תראי, אני אגיד את זה לא בהרגעה, אני מניח כזה דבר. צהל יודע איפה נמצא מרבית, חלק גדול, מרבית כוח רדואן, כדי להביא את כולו להגיע כדי לפשיטה גדולה, בכל זאת אנחנו... אני לא, שנייה. זה לא מרגיע אותי. לא, ברור שלא, גם אני לא רגוע. אתה זוכר שהסודנים נכנסו, אתה זוכר את הסודנים שנכנסו? דיברתי עם אישה שהסודנית מסתכל עליה מבחוץ, אני, כן? אני, שוב, אנחנו היינו באירוע אחר, לפני כמה חודשים, כל התקו הזה, ואמר את זה אז מפקד האוגדה, דניאל קלפר, אמר את זה לאלוף פיקוד, הוא אמר, הקו הזה לא מחזיק מעמד, אין פה מספיק חיילים. אבל היום, מה שפעם החזיק הפלוגה, הנה אבי אשר, מה שפעם מוצבים שהחזיק הפלוגה אחת, מחזיק דוד. ככה זה מחולק, זאת אומרת, הכמות לא חיילים... רק זה, לא רק זה, אף זאת, אני יכול להגיד לכם, אם מי שיסתכל לעיסה בצפון, נראה שכבר יש מספר קווי הגנה בצפון שבנו. יש את הקו הקדמי, יש את הקו השני, ויש את הקו השלישי גם, שבנו ורואים אותו, וצהל, ולא רק ברמת ולא רק בגליל, אלא גם ברמת הגולן, ולמדו את הלקחים גם של גבול מה שקרה בעזה. למשל, את אותו מכשול טויוטות שהקימו במקומות מסוימים, שיהיה קשה לעבור אותו עם כלי רכב מסוג מסוים. טוב, רמת הגולן, אנחנו צריכים להגיד תודה לאלוף קוטי אדם עוד, שבנה את רוב המכשולים ברמת הגולן, זאת קוטי, זכרו השם יקום דמו, נהרג בלבנון, בדומו. אגב, דרכי קוטי הוא בנה את כל הצפון, גם את המכשול של בגלי. נכון, נכון, גם את ה... מי שמכיר, מי ש... נכון, נכון, ואנחנו... אגדה אומרת, מולך עם סוס. שהוא רכב על סוס וסימן את המשורים. קוטי הקווקזי הגיבור, כן, בהחלט. אבי אשכנזי, תודה לך, יום טוב, שנשמע בשורות טובות בעזרת השם, ועולה לשחח איתנו, הנה באמת בדיוק על הנושא הזה, באמת על היכולות וכו', והדאגה שלך, אני מסכים איתך, זה גם הדאגה לדעתי הייתה, של הדאגה המרכזית של הצבא, לחדירה קרקעית, אני לא חושב שזה יקרה, שוב. אתה יודע, אני זוכרת מה בוגי אלון אמר בשבתו כשר הביטחון, אם אינני טועה, נדמה לי שהוא היה שר הביטחון אז, כשהתושבים שמעו את הדפיקות מתחת לבלטות שלהם, אז הוא אמר להם, אין שום דבר
אלה שעתות פרסות סוסים, אני מצטטת. אז וי, אני לא במקום הזה, אני גם ברור שאני בא ממקום שאנחנו הרבה המבל, אנחנו צריכים להיות ענווה, ולכן גם אנחנו יכולים לדבר על כאילו סיבוב בפארק, זה מלחמה, והיא תימשך עוד הרבה זמן. שלום, אלוף משנה במילואים חזי נחמה. תנו? שלום לאלוף משנה במילואים חזי נחמה. בוקר טוב, צהריים טובים. רגע. הוא התנתק לנו הקו. טוב, אז בוא נאמר ככה, בצפון, לפי מה שזה נראה, אני לא רוצה להגיד, אבל זה נראה כאילו סיבובון. היום בשש נבין יותר, אבל אין הוא איתנו על הקו. הנה בשש, אתה רואה, גם אתה מחכה לנסראללה. לא, אני מחכה כי זה מעניין אותי, זה גם החדשות. שלום לאלוף משנה במילואים חזי נחמה. צהריים טובים הראל, צהריים טובים ליאת, צהריים טובים, טוב, אנחנו פרוסי, יש גם, אתה יודע, רציתי גם שנתייחס לרצועת עזה וללחימה ברצועת עזה, אבל בואו נתחיל בצפון, היום מכת מנה של צהל על טילים ארוכי טווח בעומק לבנון, בכל זאת יוצאת מתקפה חיזבלונית, תן תפרש, תנתח את מה היה כאן ב-24 שעות האחרונות, בבקשה. טוב, כמובן שאני לא מכיר את כל הפרטים של הפעולה, אבל על פניו פעולה מוצלחת, שרצית בזמן נכון להשמדה של אלפי משגרים, אם זה באמת הפרטים הנכונים. אנחנו טוענים כבר הרבה זמן, שהתקופה, זמן שבה אנחנו נמצאים, זו הזדמנות וחלון הזדמנויות שאנחנו צריכים לנצל אותו לטובת התקפה על חיזבאללה. אבל הראל אומר שלא, שאנחנו לא יכולים לעשות את זה, כי אנחנו נמצאים בעזה, וצריך לחלק את התקופה. למלחמה כוללת? אנחנו לא נלך עכשיו, על זה אני מדבר. אני לא מדבר על לא לתקוף, אבל אנחנו בוודאי צריכים לשנות המשוואה בצפון, המשוואה שהתקיימה בעשרה החודשים האחרונים. היא לא הגיונית, אסור להמשיך איתה, ואני אומר לך באופן חד משמעי, שיש לצהל יכולת גם להמשיך בעזה בצורה יותר איטית, אבל בתנאי שהוא ייכנס למצילה להשמדת חמאס, ובמקביל לתת בצפון למהלך שלפחות ידאג שחיילי צהל הם נמצאים לפני היישובים, והתושבים יכולים לחזור לבתיהם. וכלומר, אם היית עכשיו לוחש על אוזנם של הקברניטים, היית אומר, אני מעלה כוחות ללבנון ופותח במתקפה קרקעית? כן, אני חושב שהגיע הזמן. עוד פעם, אני לא מדבר על התזמון המדויק, האם זה השבוע או בעוד חודש. אני רוצה לסמוך על הדרגים השונים שהם ידעו לקבל. למה זה לא נעשה עד עכשיו, תגיד? אני חושב שזו טעות. אני חושב ש... הנה, בן אדם חכם, בבקשה. מותר לי לא להסכים עם... את יודעת, אני לא חושב שהוא חושב שלפני חודש יכולת לתקוף. אני מצטער, בוא נשמע מה אומר. אני חושב שאת המהלך בעזה היה אפשר לעשות אותו יותר עצים, בתקופה יותר קצרה, ואז להשאיר כוחות יותר דלילים בעזה, ולהעביר את המסה הקריטית לצפון. שר הביטחון החליט, שבוע שעבר הוא הכריז שמרכז הכובד עובר מהדרום לצפון. אוקיי, אז עכשיו צריך לעבור לצפון ולדאוג לעשות שם את ההתקפה כמו שצריך. לא יהיה מנוס מתמרון פיזי קרקעי שפוגע בתשתיות של חיזבאללה. אז למה לא גמרנו את זה עכשיו? הנה, הייתה לנו הזדמנות לתת בראש כמו שצריך, אז עוד פעם עקצנו ויצאנו. אני מקווה מאוד שעכשיו זה לא סוף פסוק. הפעולה שהייתה הלילה, אני מקווה שהיא רק תהווה את הפתיחה לפעולה יותר משמעותית, שבסופו של דבר צהל יתמקם על רכסי הערים ויחצות בין כוחות רדואן לבין התושבים. וגם צריך להגיד, אני אומר את זה שוב, ליאת, יש משמעות גם לגיאופוליטיקה, כי רק לפני שבועיים, לדעתי, ישבנו פה באולפן ואמרת לי, אסור להסתכסך עם האמריקאים וכולי, וצריך לשמור. כן, אבל גם לא צריך להיות אומרי הן לכל דבר. אני לא חושב שאומרים, אני חושב שנתניהו מוכיח שהוא לא אומר הן לכל דבר, והוא מתמודד עם, הוא מתמודד לחץ גם מתוך הצבא וגם מתוך האמריקאים כדי לפנות את ציר פילדלפי, ואם תשאלי פה את אלוף משנה חזי נחמה, הוא יגיד לך שזה יהיה אסון אם נעזוב את ציר פילדלפי. אתה יודע מה, אני זורמת איתך. אז אני אומר, לא, אני רגע, רק... אבל אני רוצה רגע גם לשאול את האלוף וגם אותך, אוקיי? ציר פילדלפי הוא יודע לעמוד על רגליים האחוריות. למה בצפון אלוף במילואים אלוף נחמה, משנה. אלוף במשנה, אלוף משנה במילואים נחמה, למה בצפון הוא לא עושה משהו? את לא יודעת מה הולך להיות, אבל בסדר. לא, הוא לא עומד על שלום מול האמריקאים. אם האמריקאים אומרים, אנחנו לא רוצים מלחמה אזורית, והוא נענה להם, הוא יכול היה לעמוד על הרגליים האחוריות, בדיוק כמו פילדלפי, להגיד, אני לא מוכן. אני רק מציע לך שתבין, עם משמעות של מלחמה אזורית, זה לא גן ילדים, רק שנהיה ברור. ויכול להיות שצריך לבנות את זה, אבל נשאל את חזי, שלב אחרי שלב, ויכול להיות שיש פה גם התחשבות בטיימליין האחר, הגיאופוליטי העולמי. כן, חזי. כן, קודם כל, בוודאי שאנחנו לא מכיר, אני לא מכיר את כלל השיקולים, אבל אני חושב שהעובדה שאנחנו נכנעים ונשארים כל הזמן במשוואות של החיזבאללה, היא טעות.
אנחנו היינו, זה נכון, היה נכון מול החוטים, שבעצם חיכינו 9 חודשים שמשגרים לעברנו למעלה מ-250 טילים, עד שבעצם טיל אחד חדר לתל אביב ורק בן אדם, ואז עשינו פעולה בנמל חודיידה, שיכלה להתבצע הרבה קודם. אותו דבר לגבי 12 הילדים שנהרגו במג'דל שם, היינו יכולים לבצע את חיסול שוקר, אני מעריך, אני לא יודע בדיוק, אבל היינו יכולים לבצע פעולה מהסוג הזה לפני. בדיוק. ואני אומר, גם עכשיו, בואו לא נפחיד את עצמנו יותר מדי. אנחנו צריכים לקבוע את המשוואה. חלק מהמשוואה זה שמדינת לבנון אחראית למה שקורה משטחה, וגם היא צריכה להיפגע. זה לא רק מטרות חיזבאללה בארסנל המטרות שלנו. כן, אז אם היית נותן טיימליין, איך אתה רואה את הדברים? כאילו, כמה אתה מעריך עוד לחימה ברצועת עזה? כרגע אנחנו, אתה יודע, זה לא ברור, אנחנו בעסקה, לא בעסקה, מה קורה פה? כי אני שומע את מפקדי, מה שיוצא הטון מדרג הבכיר בצבא, לא מהפורום שלכם, זה שחייבים ללכת לעסקה, ואפשר להסתדר בלי ציר פילדלפי. אם תצטרך, נחזור לכבוש אותו. אני לא יודע מי אומר את זה בצבא, כי אני הבנתי שאלוף טולדנו בפורום בכנסת אמר שהצבא טוען שאי אפשר לעזוב את ציר פילדלפי. אני לא קונה את האמירות של אלופים לשעבר יושבי האולפנים שפרשנו לנו במשך שנים שחמאס מורתע, ועכשיו הם מסבירים שאפשר לעזוב את ציר פילדלפי. אני כופר בכך, צהל בלי כוחות בציר פילדלפי לא יביא להשמדת חמאס, שזו כמובן המטרה הראשית של המלחמה. עכשיו כולנו רוצים להציל חטופים, אנחנו גם מסכנים את החיים שלנו פשוטו כמשמעו כדי להביא חטופים, לדיון הוא לא אם אנחנו רוצים להביא חטופים או לא. השאלה היא קודם כל, האם אפשרי לעשות עסקה שבה צהל ומדינת ישראל מבטרים על הנכסים המרכזיים שלהם תמורת חלק קטן מהחטופים, ובעצם בכך מפקירים אחוז גדול מהחטופים. זאת אומרת, אם אנחנו בפעימה ראשונה נוותר על פילדלפי ונצרים ואולי אפילו הפרימטר, ובתמורה נקבל 20, 30, 35 חטופים, מה יהיה דינם של שאר ה-80 חטופים, במה יהיה לנו לשלם עבורם? אני מאלה שטוענים שסינואר בשום פנים ואופן לא יוותר. הוא דחה את הזה, נגמר. לא, לא תם האירוע, כי יצאו, הבנתי שיוצאים שני... ועכשיו לגבי השאלה המהותית, מה נשאר לעשות בעזה? הדבר המרכזי שבעזה צריך להיכנס למצילה שבסופה יש השמדת חמאס. הפשיטה של צהל כרגע של פשיטות, היא שיטה שמביאה להישגים טקטיים, היא לא תביא להישג מערכתי של השמדת חמאס. אי אפשר לפשוט לחאן יונס, לצאת, לתת להם להשתקם, לפשוט עוד פעם, לצאת, לתת להם להשתקם, וחוזר חלילה. השיטה הזאת לא תעבוד, ולכן אנחנו נמשיך לראות אירועים מהסוג שראינו אתמול, כמובן, תנחומנו למשפחות השכונות. אגב, אבל זה הסיפור בכלל לגבי צפון הרצועה, ויש מי שיאמר, כל האיום האמיתי על החמאס, הוא העובדה שתפסנו את צפון הרצועה, והתושבים לא יכולים לחזור לשם. ברגע שמחזיק זה גורם... גם לגבי צפון הרצועה, אנחנו צריכים לעשות מהלך שלם, יש שם 400, בין 300 ל-400 אלף תושבים. צריך להשלים פינוי מלא של כלל האוכלוסייה, דרך נקזים, לוודא מי יוצא ולאן הוא יוצא, להשאיר שם אך ורק מחבלים. ולא לאפשר יותר הספקה הומניטרית. אתם מבינים, אנחנו מכניסים הספקה הומניטרית למקום שבו לא אמורים להיות אוכלוסייה בכלל לפי ה... ואנחנו עוד מתגאים בזה, הרי זה היה, זה אחת הטעויות הגדולות. ומילא שאנחנו מכניסים הספקה, אבל זה שחמאס שולט בהספקה, זה מחדל. אחרי 10 חודשים, לא מצאנו פתרון לדבר הזה. זה מחדל. אבל היה רעיון, היה רעיון של גופמן, של מזכיר, כשהצבא יעשה, הצבא יתנגד, זאת אומרת, בסוף אתה יודע... הרמטכ"ל חושש מהמושג הזה, ממשל צבאי, ולכן הוא אפילו לא מתקרב למרחבים של... אבל לא, אני אומר אמיתי, צפון הרצועה, אנשים צריכים להבין לפחות, מה שמכאיב לחמאס, יותר מהכל, זה שהוא לא יכול להחזיר את תושבי רצועת עזה, לבתים שלהם בצפון הרצועה. זהו, נקודה. ומכאן צריך להיגזר המסע ומתן. אתה יודע בדיוק מה הראיתי לראל עכשיו, אלוף משנה במילואים חזי נחמה, הראיתי לו את אורי צפון. אתה יודע מה זה אורי צפון? תנועה... כן, להתיישבות איפה? כנראה בצפון הרצועה לפי השם שלה. לא, לא, בסדר, את מביאה, לא, תראי, ליאת, ליאת, היה קצין בצהל, אחד הטובים, אולי הטוב, קראו לו ארז גרשטיין, והוא אמר, וגם שמוליק זקה, הם שניהם אמרו, הם הכירו את דרום לבנון מצוין, הוא אמר, אתם עושים טעות חייכם, בלצאת מרצועת הביטחון. אז הנה, נחזור. יעלה מחיר. אבל יעלה מחיר. אני שואלת אותך. יסביר, יש לך מגרש משחקים בצד של האויב. המחיר החלופי הוא הרבה יותר גבוה. אני מסכים, אבל המחיר, מה צריך ללמוד? מה צריך ללמוד מההיסטוריה? כולנו. את, אני, חזי. שטח שכבשנו לא מחזירים. לא, לא, לא.
לא, לא, לא זה. שההשלכות של אירועים היסטוריים, הם לא מגיעים בצ'ק מיד, אחרי שנה, אחרי חודש, אחרי שנתיים. למרות ששם זה כבר, החטיפה הגיעה אחרי כמה שבועות. ההשלכות האלה יכולות לבוא במרחק של 20 שנה, 22 שנה, כי ככה הדברים מצטברים, זה ההיסטוריה. כלומר, שקורה ספר היסטוריה, את לא רואה, אומרים, 20 שנה עברו. ויש לזה מחיר. היה לנו מגרש משחקים בצד של האויב, עכשיו מגרש המשחקים הוא בצד שלנו. אז אני שואלת אותך עכשיו, אראל, וגם אותך, חזי. ובזה נסיים. כן, ובזה נסיים. האם אתם חושבים שצריך להתיישב בדרום לבנון? אז אני אגיד לך, אנחנו פורום של קצינים, בכירים במילואים, אנחנו לא תנועה פוליטית, ואנחנו אומרים אמירות מקצועיות צבאיות, ואמירה צבאית המקצועית שאת עזה צריך להכניס למסלול של השמדת חמאס, זה עובר דרך פינוי אוכלוסייה בצפון, מניעת הספקה הומניטרית וטיהור המרחב, זה אומר שבצפון צריך לנצל את חלון ההזדמנויות. בצפון רצועת עזה אנחנו מדברים, לא בלבנון. כן, להתחיל מהצפון ואחרי זה לעבור לדרום רצועה. ובצפון צריך לנצל את חלון ההזדמנויות. כן, ובלבנון צריך לנצל את חלון ההזדמנויות. גם שהתושבים כבר פונו, גם שיש לגיטימציה בינלאומית וישראלית, גם שצריך להבין כל הדיבורים על זה שבואו נדחה את המלחמה בשנתיים ונחזור חזקים יותר ומשוקמים יותר, זאת טעות. חיזבאללה משתקם הרבה יותר מהר והרבה יותר טוב מאיתנו. הוא בתחת, תחת איראן מקבל כן. את ההספקה שלו. כן, גם אין לו, צריך להגיד, בחיזבאללה, בחיזבאללה, וגם את זה חזי, וזה גם צהל צריך להבין. נשק זול, ומהיר, בייצור המוני, לפעמים פוגע לא פחות מנשק יקר באחד פעמי. זהו, טוב, יאללה, בואו נחיים. חזי, אנחנו נמשיך לשוחח איתך, כמובן בשבועות הקרובים, תמיד מעניין לשמוע את עמדתך, תודה רבה, חזי, אלוף משנה במילואים, חזי נחמה, ממובולי פורום, מפקדים ולוחמים במילואים, שבוע טוב, בשורות טובות. טוב, עכשיו קצת לאירועים בתוך תל אביב, זה מתחיל, לפני שבועיים נתקר תייר צרפתי בגבו ונותר נכה על ידי נער, נקרא את זה, בן מסתננים מבת ים. אתמול האירועים בדרום תל אביב מסלימים בהקרבות שבין תומכי המשטר האריתראי למתנגדי המשטר האריתראי, שני נרצחים. ולפנות ערב אני רואה סרטון מדהים של משפחה ישראלית שמותקפת בשכונה, בסופו של דבר נעצרת על ידי השוטרים. שלום לשפי פז, חזית... שלום. מה? מה תגידי? תגידי אמרתי לכם, את יודע, אני יכולה לצעוק מעל הזגות. כן, מה זה עזר, נעצור אותך. נשלח אותך לכלא. ואז ישלחו לי משטרה פה. בדיוק. אני גם מציע לך שרק לפני שבוע ירשיעו אותי על היומים. אז אל תאיימי עליי, אבל אני לא מפחד. לא, אני לא פוגעת. בואי תני לנו תמונת מצב, מה היה אתמול? בואי תמונת מצב. אז ככה, בואי נתחיל ממת עם שבת, ואחר נעזור לשישי בערב. אתמול בשבת אנחנו קמים בבוקר, אני מסתכלת מבעד לחלון, האמת, שולחים לי אשר מתחילים לשלוח לי תמונות החוצה, אמבולנסים, מעדות, צירות, זה והכל, תוך זמן קצר מסתבר, שני הרוגים, שני תחורים, מאומות שלמות, בכנסייה פה ברחוב לבנדה, שוב, מתנגדים ומתתומכים, תומכים ומתנגדים, ותראי להגיד על זה משהו, כי זה בלוף. הפעם כנראה, זה היום מתנגדים נגד התומכים, אין פה, אין משמעות בכלל. לא, יש, אני, את יודעת, אומרת משהו, רגע, שפי, שנייה, משהו בקטנה. איך יכול להיות שלמדינת ישראל נכנסו, רגע, גם תומכים וגם מתנגדים? הרי, זה, לא, למה אף אחד לא בדק אותה? בוא אני אסביר לך, נשמה. לא, בדק זה נדע לי עבודה. הנחמדה שאת מרימה לי להנחתה, אז בוא נמשיך עם זה. מדינת ישראל, במדינת ישראל יש בה, מדינת ישראל יודעת שיש פה תומכי משטר. למרות ששוב אני אומרת... אז למה היא לא מרחיקה אותם? או עכשיו, אולי סוף סוף את תבין למה היא לא מרחיקה אותם. כי ממשלת אריתריאה מסרבת לקבל אותם. כמה פשוט. הדרך היחידה להרחיק אריתריאים, גם סודנית במקרה הזה, מישראל בכפייה, זה גרש פה ממדינה שלישית. אז זוכרת מה קרה לפני כמה שנים? שהיה ניסיון של המדינה לעשות את זה, מדינה שלישית, איזה הפגנות, ואיזה קמפיין שואה, גם אתה איתם. אושוויץ, ברואה, לא, אני לא יודע אם ליאת, אל תשאיר, בואי לא נכניס אותה לזה. לא, אבל השאלה שלי, רגע. אין דרך להעיף אותם. רגע, שאלה שלי היא כזו. הם כמה זמן נמצאים בארץ? המון שנים, נכון?
עשר שנים, נניח קל. בסדר, אוקיי. איך לא בדקו אותם עד היום, מימה? אז ככה, אז גם זה אני אענה לך. קודם כל, חלק גדול מהם כן נבדקו. שנית, לא, לא, חלק גדול לא נבדקו. נבדקו ומקבלים מה? לא נבדקו. אף אחד לא, בסדר. יש לי זמן מוגבל. נכון. נניח שאיש לא נבדק, סבבה? אני מכירה אישית אנשים שנבדקו, נקבע שהם לא זכאים, והם חזרו לגור לידי ברחוב. אז איפה צריך לעשות? אין דרך לגרש. בסדר, אז מה צריך לעשות? יש רק דרך אחת להוציא אותם מרצון. אין, להגדיל את התקציבים, יש. הם מאוד רוצים לעזוב. להגדיל מאוד את התקציבים של היחידה ליציאה מרצון, שזה לא יהיה כל הזמן שמגרדים תקציבים, כי למשרד הפנים יש דברים יותר חשובים לעשות. אוקיי, נו. לרצות למצוא עוד מדינות שיתרצו חוץ. אז למה לא עושים את זה? הבעיה שלנו עושים את זה, עובדים על זה כל הזמן. מה הבעיה שלנו? שחלק גדול מהם כבר עם תיקים פליליים. עכשיו, איזה מדינה שפויה תקבל בכפייה, בגירות? חלק גדול מהם. אני מניחה שיש בחורות שאין להם שמה. אבל אני רוצה לשאול שאלה. אז הם בטח לא צריכות להיות פה, כי לצבא לא צריך לקחת אותם. אז אני שואלת. אני אסביר לך למה. את רוצה, את יודעת למה אין? אני אגיד לך את האמת. לכי, יש בצהלה גרה לדעתי גם חיות וגם וזה, ותלכי אליה ותשאלי אותה, תגידי לה, תגידי לי. למה? לא, אני לא הולכת להם. שנייה. אני הולכת לראש הממשלה. תן לי שנייה. אז את יודעת מה, מה זה משנה? אתם העיוורים מרצון, זה מה שאני יכול להגיד לך. לא לי לדבר שנייה על מה שקרה ביום שישי, כי זה חשוב לא פחות, וזה מסמל את כל המצב. אז תדברי על זה, קדימה. כשהאריתראים נרצחו, כל התקשורת דיברה על זה, אוקיי? עכשיו ביום שישי זה, אני פשוט נודע לי את זה רק אתמול, ביום שישי יצאה משפחה אחרי קידוש, להציע את הסבא וסבתא חזרה הביתה, אוקיי? הם נתקלו בדרך ברוכבי קורקינט, שלושה על קורקינט אחד גנוב שלהם. הם תפרו להם, שלושה עצרו, התחילו לפרק להם את הרכב. הם יצאו מהרכב, ואז התחילה מאומת אלוהים, חטפו מכות רצח. רססו את הנשים, את הבנות. יש סרטון, נכון, בגז פלפל. ואז מגיעה המשטרה, והמשטרה פה רגילה שאנחנו תמיד אשמים, בתור דקה זה מצלים, החבר'ה שלנו היו כנראה קצת שטועים גם, חולפו קצת מילים, תור דקה העצק מתהפך, במקום לרדוף אחרי הכנופיה, שהם יודעים את הכנופיות, הם עצרו את הישראלי. אבל אני רוצה לשאול, כי אין לנו דבר זמן, שפי, למה אם הם 15 שנה פה לא עשו דבר או שניים כדי לשלב אותם? למה הילדים האלה גדלים פה? כדי לשלב אותם בחברה. אין לך מה לעשות איתם. תשלבי אותם את, בבית שלך, תקחי אותם. שנייה, את אמורה לדעת, רגע. תקחי אותם לבית ספר חולי. אבל ליד, את אמורה לדעת שהם מקבלים חינוך מגיל אפס. שמקבלים בתי ספר, שמקבלים חינוך חינם, שמקבלים מועדוניות, שמקבלים סיוע ומודיעות. מה זה מה את לא לשלם? מה את עוד רוצה? מה זה לא לשלם? מה את רוצה עוד? לתת להם לעבוד ברישיון? אבל זה ילדים, הילדים. מה קשר? ההורים שלהם עובדים אבל. הם עובדים ברישיון, ובחייכם. הם עובדים בכל תל אביב. למה יש לכם כל כך הרבה בורות? זה לא נכון. למה הבורות הזאת? הם עובדים בצורה חוקית. די, נגמר. החוכמה לא נמצאת רק בצד אחד. מי אמר צד אחד? מי אמר נגמר? אוקיי. יאללה, האמת שזה תודה. שפי פז להתראות. תודה, תודה. תודה, שפי, ביי.